ואנחנו ממשיכים לחפש מסעדות כשרות טובות, אני מקווה שנפלתי נכון. בדרך כלל בתל אביב זה במלונות, מסעדת מנרה במלון שרתון, שעבר איזה שיפוץ נראה לי. וואו. שלום. בסדר, מה נשמע? שיפצו פה את הכל כאילו? כל הלובי. מזל שהבאתי גם משקפי שמש וגם כובע, כי אני מסונבר פה, אלוהים. מה זה כל האנשים האלה בים? שילכו לעבוד, מה זה? בעצם אנחנו באוגוסט ל-6 בערב. מותר להם. שלום. תשמע, אם אנחנו לא רוצים שאני אהיה גם עם קול, גם עם משקפיים, השמש על הפרצוף שלי, מה אנחנו עושים? קודם כל אני דואג לזה. בול. עכשיו אני רואה את הים והשמש לא מפריע, תודה רבה. אצלנו במנרה, כשרוח הים פוגש את אבני המגדלור הנוקשות, איזה מגדלור? מלון שרתון בתל אביב. חבר'ה, שירה, אין פה שום מגדלור. בהשראת מדינות אגן הים התיכון הלבנטיניות, אוקיי. גם פה, בתור המורה לספרות, הייתי מוחק או את הלבנטיניות או את אגן הים התיכון. אותו דבר, תחליטו, או מדינות אגן התיכון או הלבנטיניות. בוא נדבר על האוכל. יאללה. בוא אני אסביר לך שנייה. זה בעצם בנוי לאיילנד, לאיים, יבשה וים. איים זה כאלה מנות יותר קטנות, שהולכות ממש טוב מהפוקאצ'ה שלנו. פה מעלן זה דברים שמגיעים מהאדמה. מה שאני ממליץ זה בעצם לקחת פוקאצ'ה, את הפרח קישו, שהוא מולא בריזוטו, הסבט טיבול וגבינה צפתית. ממש טעים. יאללה. אני ממליץ על הבטטה הלבנה, שמולכת על קרם של שום, בצלים מקורמלים וגבינת המאירי. אתה אומר הבטטה לבנה יש. הבטטה הולכת פה מאוד חזק, כן? יאללה. בדגים הנעים, אני ממליץ על הסשימי או קרפצ'ו, יש לנו היום טונה של בלופין. כחולת סנפיר בעברית. נכון. בסשימי או בקרפצ'יו? אני אוהב את הסשימי. אוקיי, אין לי בעיה. ובוא ניקח את הקבב לוקוס לבן. מה זה לוקוס לבן? לוקוס. למה לבן אבל? לא יודע. אז תבדוק, כי יש תשובה גם לזה. אוקיי. בוא נראה במטבח יודעים אבל. אז פה יש לנו את המנה של הפרח קישו. ובעצם אנחנו ממליצים לחתוך את הפרח פה באמצע, לטבול ביוגורט ולסחול את הלימון. למה לא חתכתם לי אותו באמצע? אין מצב שאני חותך אותו באמצע. אנחנו ניקח אותו ככה ונעשה לו ככה. תקשיבו, הרגע נסעתי לטיול באיטליה. מנה איטלקית שאני מת עליה. בול אחד באחד, נראית. מנה פשוטה, אבל איך עוד תצליחו לעשות את הציפוי שיהיה כל כך עדין, ולשמור על הירק ירוק מבפנים, ולדעת לשלב את כל הטעמים, מעולה. זאתי המנה של הבטטה הלבנה שלנו. בדקתי במטבח לגבי הלוקוס. אמרו לי שהלוקוס אדום הוא לוקוס מעמקים, ואנחנו משתמשים בלוקוס לבן. כמו כל המדינה. שזה לוקוס יותר זול, שאנחנו קונים אותו מאיפה? פעם קנו ממצרים, אין אותו פה. אוקיי. אבל בסדר. אתם לא יחידי סגולה, כל ישראל. בטטה לבנה, יש לי חדשות בשבילכם, יש לה טעם של בטטה רגילה. פשוט לבנה. אבל בואו נראה איך זה הולך כאן. טעים. תראו, בלי שהתכוונו, אנחנו אוכלים פה מנה צמחונית לחלוטין, כי בגלל הכשרות אנחנו לא נקבל פה שום דבר שיכול להפריע לדג. ואם אני מתייחס אליה כאל מנה צמחונית, היא מנה מצוינת. השילוב של הבצלים, עשבי הטיבול, הגבינה והקרם. תקשיבו, כבר מנה שנייה שאני מאוד אוהב. בקצב הזה, אנחנו חוזרים בתשובה. אין ספק שחלק מאוד חשוב במסעדה זה העיצוב שלה וגם מה שרואים. אז כאן אנחנו באמת על הים בתל אביב, אבל מעבר לים, גם אם הייתי במקום שלא צופה אל הים, תסתכלו היטב על העיצוב פה, כל הצבעים מתאימים, המפיות שנותנים לך לשולחן תואמים את הספה. יש פה השקעה נהדרת בהרבה כסף, רואים את זה? בעיצוב חכם של מסעדה. תקשיבו, אם לא הייתי במסעדה כשרה בתל אביב במלון, הייתי מרגיש אולי אפילו ברוקלין? טוב, אולי מנהטן.
פה יש לנו את הסשימי של הבלופין. שכבר הספקתי לשכוח ממנו. כן, טוב, הייתי מצפה לקבל את המנה הזאת כהמנה הראשונה, כמנה קרה, או טמפרטורת אחרת, בטח לפני שתי המנות האחרות. זה מוזר שהיא הגיעה מנה שלישית. אין לי מושג למה. Having said that, אנחנו שומעים בענייני הליים, למרות שכבר אמור להיות ברוטב הרבה לימון, כי זה חלק מהרוטב. טוב, בואו נראה מה קורה פה. מה אתם אומרים? עשו לי את הבלופין, או שהרוטב לא מעמיס עליו? אני קצת בהתלבטות, כי יש פה חריף. אתם יודעים, חריף זה כאב. זה לא משפיע על טעם, ולכן מרגישים את הטונה וסובלים מהחריפות, כי זה כאב. עדיין מרגישים את הטונה. שוב פעם, זה לא החלק הכי יקר בטונה, זה לא הטורו, זה לא החלק השמן שעולה המון, אבל גם זה חלק נאה מאוד וטעים מאוד. וואו, אנחנו אומרים וואו על המנה השלישית פה. במנה הקודמת אמרתי שאני אחזור בתשובה. אולי מגיע מלאך לומר לי לעשות את זה? אוהבים את הערוץ שלי? בואו תראו לי אהבה, תעשו סאב, מנוי, תלחצו על הפעמון לקבל עדכונים. יש גם דרך מתוחכמת להראות לי. תודה. פה יש לנו את המנה של הקרב של הלוקוס, לוקוס הלבן. הנה. תודה. טוב, זאת מנה קצת מוזרה, כי אנחנו משלמים עליה המון כסף, ואנחנו מקבלים אותה בדיוק כמו המנות הראשונות, באותה צלחת. תשמעו, צלחות זה באמת הצגה, אבל תעשו הצגה. אל תתנו לי להרגיש פרייר ששילמתי 140 שקל על מנה שאני מקבל אותה בצלחת ילדים. תתמודדו, תוסיפו עוד קציצה אחת. רואים פה אפילו את הזירי עגבנייה שפיזרו על המנה, שזה נחמד, רואים? הנה. חיכיתי בדיוק לטיימינג הנכון של הארוחה. אבל אני בדג, ואתה מביא לי יין אדום. לגמרי, הדג אין לא... חוקים כבר, אני יודע. לא, יש המון חוקים. הדג שלנו מאוד בשרני, הלוקוס. הוא יושב על ציזיקי, ואני הבאתי לך זינפנדל של קוסט טו קוסט, לעטוף ולתת מעטפת מדהימה לארוחה. בתיאבון. אחלה יין, תודה. תהנו. עוד ביס ועוד ביס שאני נותן בקציצה, אולי זה בגלל היין, היא משתבחת לי בפה. תראו, אני מאוכזב מהגודל הצלחת ומזה שאני מרגיש שאין כלפיי נדיבות, אבל הקציצה היא הכי נדיבה בעולם. זה הדג, הדג מדבר בכמויות, לא מכניסים בו כל מיני פירורי לחם וכל מיני דברים שמעבים. יש פה כמות מדהימה של דג, וזה מזכיר לי במרחק 500 מטר אווירי, אולי אפילו פחות, את מרגרט טייר, מסעדה מופלאה, שהייתה מכינה את הקבב לוקוס הכי טוב בתל אביב. אצלה אולי היה משהו קצת בתבלינים, יותר טריפוליטאים, אבל הבסיס אותו דבר. שוב פעם, מנה לא נדיבה, אך טעימה ביותר. אוקיי, אז לקינוח, אני ממליץ, יש לנו טארט לימון הפוך, שמגיע עם מרנג שרוף בצד. יש לכם יתרון מאוד גדול על מסעדות כשרות, כי אתם חלביים. נכון. אז אם אתה מכין לי טארט לימון טוב, זה צריך להיות כמו ב-top of the top. אני עומד על זה. כן? כן, אז אני מביא לך. ברור. אז פה יש לנו את הטארט לימון, עם המרנג השרוף בצד. מה עשיתם לו? רגע, תכף נדבר. טארט לימון הפוך. הפוך מאוד. בדיוק, רק מומלץ כזה פה עם הכף לשבור את הביסקוויט מלמעלה. ויש לי שאלה, שקיעה עכשיו, אני יכול להרים ככה תרים. תראה איזה כיף. וואו. תהנה. המוח שלי חשדן, אתם יודעים. לפי דעתי הוא בטח פתח את זה, כי כל מי שמבין בטארט לימון מבין שזה לא בצק פריך. פה אין בצק פריך. יש את הקרם לימון, תכף ניתם, יש את המרנג ערך, יפה, אבל איפה הבצק הפריך? עכשיו נראה מה זה אומר הכל ביחד. ביס טעים מאוד, אבל לפני שאני אתן סופית את חוות הדעת שלי, אופס, גלידה מיותרת. אני אישית הייתי מוותר על הביסקוויט הזה בשביל בצק פריך, למרות שיש בו את הניחוחות של
בצק פריך, אבל זה לא בצק פריך, עם כל החמאה וזה. ואם אתם רוצים לפרק טוב, תפרקו טוב, אבל עדיין מנה נהדרת. אולי למי שלא מכיר את הטארט הלימוני המקורי. לא יודע, שיסתפק לו בביסקוויט. בבקשה, זה היה חשבון. תודה רבה. מקווה שנהנית. 587 שקלים אני משלם על הארוחה הזאת, כי דרשתי שגם את הכוס שעלתה 61 שקלים יכניסו לי לתוך החשבון. אז יש לנו את כל מה ששתינו, אכלנו וכולי, לא ניכנס להכל. כאמור, הקבב לוקוס עלה 130, ואמרתי לכם את מה אני חושב על הצלחות, 587. האמת, נותרו לי רק מחמאות לומר. הסשימי שהיה טעים, בטטה לבנה מושלמת, פרח קישואים שמימי, לוקוס מופלא. מה אומר לכם? דבר אחד מפריע לי מאוד, הביסקוויט שהיה בקינוח, וגם שהמנת הלוקוס לא הייתה מספיק נדיבה לעיקרית. אם זה היה, תחשבו מה היה הציון הסופי, כי מנרה מקבלת אצלי 9 במדד שלה.